שלום לכולם, כאן עדה מתוכן טוב 226, והיום הפרק הראשון של סיקור היום, תוכנית חדשה שתסקר לכם אירועים בקצרה. אז כיום נדבר על סיכום של אירוע E3 2015. זהו אירוע גיימינג השנתי שמתרחש בארצות הברית, ונתחיל עם סוני שהציגה שלל משחקים חדשים על הקונסולה ובעיקר אקסקלוסיביים. לאורך כל המופע של סוני הציגה משחקים חדשים על קונסולת הפלייסטיישן 4 שלה. משחקים כמו Battlefront, Call of Duty, Black Ops 3, שכלל אופציות משחק חדישות ובתוכן בלעדי לפלייסטיישן 4. וגם דאגה להזכיר כמה משחקים יפניים טובים. ואת היוזמה להשיב סדרת משחקים מיתולוגית דרך קיקסטארטר. סוני אמנם הציגה משחקים על הקונסולה, אך דיברה גם על שירות הפלייסטיישן ויו שלה, שכולל הרבה ערוצים לצפייה. את המופע של סוני נעלה נאוטי דוג עם הצגת Uncharted 4. ניתן היה להבחין במשחק חדש בסדרת אקסקלוסיביים, במציאות שלו ובגרפיקה החדשנית, ועם זאת את המאבקים החדשים של דרייק וסליבן במקומות החדשים. האירוע הבא הוא האירוע של מייקרוסופט, שהציגה את המשחק הבא בסדרת האקסקלוסיביים שלה, הילו, ואת המפות החדשות במצב המשחק המרובה משתתפים, אך הפתעת הערב הייתה הכרזה על תכונת ה-Backward Compatibility, תאימות לאחור שתאפשר הרצת משחקי Xbox 360 על קונסולת ה-Xbox One. התכונה הזאת תתאפשר בעדכוני התוכנה הבאים בחודשים הקרובים. מייקרוסופט הכריזה גם על השלט החדש של ה-Xbox One, שמציג אפשרויות גיימינג נוחות ותזוזה מהירה במשחקים מרוצים. האירוע של PC גיימינג שואו. במסיבת עיתונאים זו הוקדשה כולה למען ה-PC גיימינג. דובר שם על עתידן של משחקי מחשב רבים, כמו דייזי, שתופס תאוצה, ועל תופעת מימון ההמונים בתחום הגיימינג. דובר גם על השילוב של Windows 10 עם ה-Xbox One, כאשר פיל ספנסר הדגיש את חוויית המשחק הנוחה והאולטימטיבית, שתהיה ב-Windows 10 הכוללת תזרים המשחקים בין Xbox למחשב בצורה חדשנית. אך עם כל ההכרזות הרבות, המשחק לא כולם ציפו, Half-Life 3 לא הושק ולא הוזכר. והמנצחת, מייקרוסופט, שללא ספק הלהיבה את קהל הגיימרים באפשרויות החדשות של ה-Xbox One, והצליחה לשכנע רבים מהגיימרים שזאת פלטפורמה מדהימה מלאת אפשרויות. אז עד כאן סיקור היום. אם אהבתם את הסרטון, עשו לייק ושתפו עם חברים שלכם. עשו לנו סאבסקרייב לערוץ ונתראה בסיקור הבא.